סייעתא דשמיא, ממשיכים בשער הכוונות שבעצם אנחנו עושים לפי כתב יד, שזה שער התפילה של רבנו חיים ויטל בשם האריזל בעניין פסח ויציאת מצרים. אז ממשיכים איפה שהגענו. והנה נודע כי בראות למעלה אחיזה בחיצונים, אומר אחיזת החיצונים באיזו ספירה חס ושלום, מחמת מעשה התחתונים הרעים, הנה מסתלק השפע מן המקום ההוא, כדי שלא יצא שפע רב משם אל החיצונים, כמו שהודעתיך בעניין הצילות זעיר אנפין, בתחילת הצילותו בבחינת שש קצוות בלבד, ולא כלול מכל העשר ספירות שבו. אז אני רוצה עכשיו אולי רק להסביר פה קצת, להוסיף מה שכתוב בעץ חיים, להבין מה שכתוב פה. קודם כל הדבר הפשוט הוא שזה הקשר הישיר בין מעשיך להורדת השפע בעולמות העליונים של הקדושה. זאת אומרת שאדם שעושה תורה ומצוות גורם שפע לכל העולם. הנה, אפילו שהוא בעצמו לא עשיר, זה לא משנה, זה לא קשור אחד לשני. אז איפה ראינו את זה? רבי חנינה, כמו שכתוב בגמרא, רבי חנינה בני. כן. רבי חנינה בן דוסה, ניזון. כל העולם כולו ניזון. כל העולם כולו ניזון בזכות חנינה בני. נכון? והוא מסתפק בקו של חרובין משבת לשבת. זאת אומרת, זה לא בגלל שהיה לו פרנסה מצומצמת, שהכוונה חס ושלום שהוא לא גורם את השפור. כל העולם ניזון בזכות חנינה בני. בזכותו כל העולם ניזון, והוא מספיק לו קו של חרובין, ממש הכוונה דבר מועט. מה זה אומר? זה אומר שהתורה והמצוות גורמים לשפע בעולם. אז עכשיו באותו משקל העבירות גורמים את ההפך. גורמים את ההפך, הפסקת השפע, גומרים את הניתוק בין הפרצופים העליונים לתחתונים וכולי. זה ניתוק, זה נקרא ניתוק, זה עולם הפירוד. וגורמים אחיזת החיצונים. וזה גורם אחיזת החיצונים, זה מה שקראנו עכשיו. עכשיו, כדי להציל ושלא יהיה נזק גדול, אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? ברגע שאדם חוטא, אז מסתלקין המוחין, זה נקרא אגר, ג' ראשונות, כדי שהנזק, בקיצור, כדי לצמצם את הנזק. זה מה שקראנו עכשיו. זה חסד שעשה הקדוש ברוך הוא, וגם כדי שיקבל פחות עונש. כי אם הנזק היה יותר גדול, העונש היה יותר גדול. אז כדי שלא יהיה נזק גדול, אז הוא מראה את הפרצוף, את הפרצוף זר, כל שכן הפרצופים יותר למטה ממנו, בשני חלקים. את הגר לבד ואת הבג לבד. אם הוא חוטא, אז כל הגר ג' ראשונות מסתלקים, אז כל השפע מסתלק, ככה הנזק הוא פחות. הוא פחות, אבל מצד שני השפע הוא נהיה גם כן פחות. אז זה. כן. פחות נזק לגבי בני עצמו, גם לגבי כל העולם. זה שני הדברים נכונים. שני הדברים נכונים. יש גם אישי, הכוונה ביחיד, וגם ברבים. מה שקשור לו אישית, או מה שקשור לשורש נשמתו לכל עם ישראל. ונמצא, כי בהתאחז פרעו מצרים בדעת העליון בדור ההוא, חזר זעיר אנפין לקדמותו כבזמן היותו בעיבור הראשון גואיבה אילאה בסוד תלת כליאן בתלת, כנודע אצלנו. אז זה מה שהוא הולך עכשיו לבאר לנו, שבגלל האחיזת החיצונים, לכן זה נקרא פרעו, זה עורף, זה המקום שהוא היה יונק, שפרעו היה יונק. אז זה גרם לזה, זה הפרצוף קודשה בריחו, הקדוש ברוך הוא, חוזר לתלת גודלת הכוונה, זה קו יכול חוזר לקטנות. אז מה, אתה ראית דבר כזה, שתינוק שנולד, לא, יצאת יותר מדי מוקדם מהבטן של האמא, תחזור לבטן של האמא. איך יכול להיות? הוא אומר, חוזר לעיבור. מה זה חוזר לעיבור? איך יכול להיות? אז אומר הרשש שכל הדרוש הזה דובר על המוחין. המוחין, זאת אומרת, אדם גדול, בגיל 60, אבל מוחין בקטנות. מדבר איתך כמו ילד קטן. זה הכוונה.
זה, זה, זה עיבור. זאת אומרת, יכול להיות אדם גדול, אבל אין לו מוכין בגדלות. אין לו מוכין בגדלות. בגיל 50, 60, 70, דבר איתך כמו ילד קטן. זה, זה, זה כביכול מה שקרה, בגלל אחיזת החיצונים, אז זה, המוכין בגדלות הסתלקו, ולכן היה רק מוכין בקטנות. אומר, והנה, זעיר אנפין, אחר שנולד, ויצא מבטן אמא, אילאה יש לו זמן קטנות וזמן גדלות, זה מה שהוא הולך להסביר עכשיו, את הקטנות ואת הגדלות. ומוכרח הוא שבכל זמן מאלו השלושה, יהיו לו בחינת מוכין. זאת אומרת, אפילו שהוא תינוק, יש לו מוכין. אבל יש לו מוכין לפי הבנה שלו. לכן בגיל קטן מאוד, תן לו סוכריה, הוא שמח. אבל בגיל, בגיל שנה וחצי, שנתיים, תן לו שטח של 100 דולר. מה יעשה איתו? הוא יצייר בו, יעשה, לא יודע מה, עם הלורדים, הוא יקרא אותו, כאילו, הוא לא מבין מה השווי בכלל. תן לו סוכריה, הוא שמח. אוכל אותו, מתוק לו, הכל בסדר. אבל יש לו מוכין, אבל מוכין דקטנות. זה מה שהוא אומר. יש מוכין דקטנות, מוכין דגדלות. אומר, גם נודע שאי אפשר לו לקבל המוכין, אם לא, עד שיתלבשו תחילה תוך נהי דאמא, ואחר כך יתלבשו בתוכו. אלא שבזמן העיבור הראשון, או בזמן הקטנות, אין לו אלא נהי דאמא, בבחינת החיצוניותם בלבד, כמבואר אצלנו במקומו. זאת אומרת ככה, שכל פעם שהוא צריך לקבל מוכין, אז הצורי הוא צריך לקבל נהי דאמא, נהי דאבא. הכוונה זה שני הפרצופים העליונים מעליו שנותנים לו מוכין. וזה אחד מהדברים שכתוב בשאר הפסוקים שהיה חטא אדם הראשון. שם הוא מונה שמונה פגמים. שמונה פגמים הוא מונה שם בחטא אדם הראשון. אחד מהם זה, שהוא לא חיכה, הוא לא חיכה למוכין דאבא כדי להתייחד, כדי לעשות את המצווה עם חווה, רק עם המוכין דאמא. זה לא מספיק. למה? כי זה עדיין, לגבי זה, זה עדיין נדחה דקטנות. אפילו שזה גדלות, כי זה אמא, אבל זה לא מספיק לגבי ייחוד. אז זאת אומרת שגם בקטנות יש כמה דרגות. לכן יש עיבור, יניקה ומוכין. וגם במוכין, זה מה שזה, כל הדרוש הזה אומר הרשש, זה נקרא דרוש המוכין. אז גם במוכין יש כמה דרגות עד שמגיע לשיא. וכדי לצאת, זה בעזרת השם נראה לכמן, כדי לצאת ממצרים, הם היו צריכים לקבל הכל במתנה. לכן ליל שימורים הוא, מה זה ליל שימורים? כל האורות באו בבת אחת עד גדלות שני. לכן לילה כיום יאיר, כחשיכה כאורה, זה הלילה היחיד בכל השנה שהיא יום. לילה הזה נקחת יום. ליל שימורים הוא, ולכן בבוקר שחרית תתפלל עם הפשטנים, אין כוונות, נגמר, עשית את כל הכוונות בליל הסדר, בתפילת ערבית, עשית את הכוונות בפנימיות, ובסדר בחיצוניות המשכת, את כל הכוונות כולם, זה האורות באו בבת אחת, זה הלילה היחידה שבכל השנה. זאת אומרת, רק לסבר. במתנה, בלי עבודה. במתנה, נכון, בלי עבודה, במתנה, אבל מתנה הזו צריך מצוות לקבל אותה. אדם שלא עשה ליל הסדר ולא עושה פסח, אין לו מתנה. אז זה לא מתנה כפשוטו מה שאנחנו מבינים, לא. יש מתנות, אבל צריך, יש תנאי קודם למעשה. אבל הבחינה הזו אתה עושה אותה בליל הסדר על ידי המצוות, קודם כל על ידי התפילה, אחרי זה בליל הסדר אתה עושה את זה. ולמה אני אומר את זה? לא כמו שרוצים להסביר שכאילו הכל מתבטל ובעומר אתה חוזר מאפס, מכלום, אתה כאילו הכל מסתלק ואתה חוזר ואתה עושה הכל בחזרה. זה מה שרציתי להגיד לך, אבל זה טעות. זה טעות, זה טעות. בסרט הזדעות. זה לא רשש, וזה גם לא מערכו. מה, זה לא מערכו, ראיתי את זה מפורש במערכו, אפילו שרצו לדייק משאר הכוונות. אבל זה שאר הכוונות, גם עם אנחנו לזה, במדורות, כל המדורות אמרנו, עם התלמידים, האחרים וכו'. אבל כשאתה לוקח את הכתבי יד ואת הרשש, אתה רואה אחרת לגמרי. ועוד שראיתי במערכו עצמו, זה נקרא כוונות הישן, כך זה נקרא, ובזמן היום ברוך השם יש לי אותו מודפס,
יש לי ברוך השם. אבל בזמן הרשע שהוא היה בכתבי יד. שם כתוב מפורש. כתוב מפורש לא ככה. אלא מה, אלא מה. אז מה כן? לכן לא... נכון שזה מתנה, אבל זה ברבון מוגבל. ידעתי מה שאתה הולך להגיד, כי הרבה סוברים ככה, אבל זה טעות. זה טעות, זה לא מערכו. זה לא מערכו וזה לא רשש. לכן אנחנו לא... לא, לא, לא מכוונים ככה, ממש לא, ממש לא, וזה נקרא עיבור יניקה ומוכין. זאת אומרת, שכל מה שעשיתי בליל הסדר, זה נקרא עיבור. מה שאני עושה בכל ספירת העומר, זה נקרא יניקה. ואז מוכין, זה יהיה בשבועות. לכן אתה רואה את זה מפורש, הוא מסביר לך את כל התהליך של עיבור יניקה ומוכין. אז הוא אומר לך שבליל הסדר אתה בעיבור. אז אתה לא יכול להגיד לי, שאתה חוזר לגמרי וחוזר על הכל. לא, ממש לא. כן דבר כזה. אין לנו שום כוונה כזו. שום כוונה כזו. אז לא מסתבר. ממש לא. טוב, יש כאלו מתעקשים, רוצים דווקא שיהיה ככה. וזה, אבל אתה רואה, אתה מורה מפורש לכל עורך הדרך. זה לא מסתדר, לא בכוונות. אתה מעלה עד שבועות. פשיטה. פשיטה. תמיד זה ככה. מה זה דבר הזה שאתה חוזר על אותו דבר? מה זה, זה לא... הבנת? איך שאומרים באנגלית, לא, doesn't make sense. זה לא הגיוני בכלל. כי הרשש כותב מפורש שכל, למשל, בשעה אחת כמה צירופים יש בצעה, תטרף צירופים בשעה אחת, נכון? מה זה תטרף? 1,080 צירופים. אתה יכול להגיד לי שהצירוף הבא הוא כמו הצירוף הקודם? לא. אז למה אתה אומר לי 1,080 צירופים? ודאי שלא. כל צירוף, עשיתי חשבון, זה בערך 2.5 שניות. בערך. 2.5 שניות מתחלף הצירוף. תטרף חלקים. 3.5. 3.5 שניות. כן. 3.5 שניות מתחלף הצירוף. בדיוק. תטרף חלקים. כל 3.5 שניות חלק אחת של השעה. אז ודאי שזה לא אותו אחד. אז איך אתה אומר לי, הלכת לתפילת הערבית של ליל הסדר, כן. עשית את התפילה, כן. עשית את ההלל, כן. אתה חוזר לבית, עוד פעם, את כל הסדר, שזה החיצוניות של הפנימיות שעשית בתפילה, החיצוניות בסדר הסדר. והגעת לבנך דאורייתא, מצוות עשה דאורייתא. אחרי זה אתה חוזר על ההלל עם ברכה. הכל זה אתה אומר, גורנשט. גורנשט. זה כלום שום דבר, אתה מתחיל מחדש. תגיד לי מה... מה זה שום דבר, אז בשביל מה אתה עושה את כל זה, למה? אז נשאלת לך שאלה אחרת. אז אחרי שבועות, יש ירידה? לא, מה קשר? מה קשר אחרי שבועות? עכשיו אתה בזמנים, אחרי שבועות אתה ממשיך בימים. לא הבנתי מה הקשר. הבנתי. מה הקשר בכלל? זה שתי מערכות. זה שתי מערכות. זה שתי מערכות. השאלה איפה אני שם את הפוקוס. פוקוס. אני שואל אותך שאלה עכשיו. אם עכשיו אתה עוסק בזמנים, הימים מתבטלים? לא. ודאי שלא, מה? ודאי שלא. רק איפה הפוקוס? איפה הפוקוס? זה כמו שאומר הרשש, נפתחו ארובות השמיים. אתה הולך לעבוד עם טיפין. פה ארובות השמיים נפתחו. השפר יורד, כי זה זמנים עכשיו, זה נפתח. מה אתה הולך עכשיו לעבוד טיפין? ואתה, זה דוגמה שכתוב בזוהר, לכן הזוהר מאוד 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 היה מחמיר, מאוד מאוד היה מחמיר, אלו שלמשל, אחד אומר לך, לא, אני רוצה להחמיר, אני רוצה להניח תפילין גם ביום טוב, גם בחול המועד, גם בשבת. יעני הוא מחמיר. למה הזוהר כזה מקפיד ואומר שהוא טועה וזה עבירה בידו, ואסור לעשות את זה? מה קרה? עשיתי מקסימום, עשיתי חומרה, מה קרה? חול המועד, אני רוצה להחמיר. אז הוא אומר, לא, אתה מקבל אור יותר גדול. למה? כי בשבת, יום טוב וחול המועד, לא חול המועד, מי מניח תפילין? זה הקדוש ברוך הוא. זה לא אתה, זה הקדוש ברוך הוא מניח תפילין. אז כשהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, אתה מקבל אור יותר גדול. כשאתה מניח תפילין, מה אתה אומר בעצם? אם אתה מניח תפילין למשל בחול המועד... שהאור שלי יותר גדול מהאור, חס ושלום. לא, לא, זה לא, אתה לא, זה ודאי שלא, מה, לא, לא, לא אגזימה. זה, איך הגמרא תגיד לי על זה? וכי בטיפשי העסקינן? לא בטיפשי העסקינן. אני לא עוסק בטיפשים, ודאי שלא יגיד. אבל בעצם מה הוא אומר? תעזוב את האור הגדול שלך, תעזוב. הקטן מספיק לי. זה בושה.
זה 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 כמו גאים בזה, זה זה ממש, זה ממש, זה ממש חוצפה. כאילו, מה, אני נותן לך אור גדול, מה אתה אומר לי? לא, לא צריך, מספיק לי קטן. אז כאילו, כאילו קו יכול, הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני רוצה להתקרב אליך יותר, לתת לך, אתה אומר לא צריך. אתה, זה, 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 לכן זה, זה, זה אלבון, זה אלבון, זה אלבון לקדוש ברוך הוא קו יכול. לכן זה איסור. הבנת? לא, לא, אבל לא, ודאי, הוא לא כזה טיפש שיגיד לו, האור שלי יותר גדול משלו, זה ודאי שלא. אבל, אבל החומרת הדברים, שאני נותן לך יותר, ואתה זורק את זה. אתה אומר לו, אני הולך על הקטן. וזה, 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 זה, זה, זה תוכחה. זה תוכחה מגולה, שמה? שהרבה אנשים אומרים לך, לא, חבל, זה, זה. הוא אומר, מה, זה, זה מחייב, אם אני עכשיו לוקח על עצמי כך וכך, ולווזה, ועוד לימוד, ועוד פרדס, זה מחייב וכו'. כמו למשל הייחודים. הוא אומר, אומר רבנו חיים ויטל, בשער רוח הקודש, שהייחודים יותר גדולים מלימוד התורה. אבל מצד שני, אם אתה התחלת, אסור לך להפסיק. אסור לך להפסיק. מה זאת אומרת אם התחלת? מה? זאת אומרת, אם אתה מתחיל לייחד ייחודים, אסור לך להפסיק. אתה צריך להמשיך כל הזמן. כל הזמן. כי כב יכול, כב יכול מחכים לזה. כל החיים. כן. לא, אבל תדע לך, זה מתנה. הלוואי. מה נשאר לייחד כל החיים, זה טוב, זה, זה, זה. אין, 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 אני אומר לך, אין יותר טוב מזה. אין יותר טוב מזה, אין לך, אתה יודע, זה, זה. לא יודע, לא יודע, אני לא יודע אם, אני לא יודע מה זה סמים, כן? ברוך השם, לא ניסיתי אף פעם. אבל אני מוכן, אבל אני מוכן לחתום. אני מוכן לחתום. שכל הסמים הכי גדולים שיכול להיות בעולם, שמרגישים את ההיי, מרגישים מה שהם מרגישים, אני מוכן לחתום שהם לא מרגישים אחוז אחד מאדם שמייחד באמת. מאדם שיוצא ייחוד באמת, את ההרגשה שיש לו, את ההרגשה רוחנית, את ההרגשה רוחנית, את העלייה הרוחנית הזו, שהוא מרגיש בייחוד, אני אומר לך, אני אומר לך, הם לא מרגישים אחוז אחד מכל זה. הבנת? אתה מה אני אומר? לכן, נכון, זה נראה, זה מה שבא להגיד. זה נראה, וואו, אני הולך להתחייב. וואו, זה, בדיוק עבור, בדיוק עבור, תתחייב, מה יש בזה? עבור, תתחייב, זה הוא בחרת בחיים. זה נקרא בחרת בחיים, לכן הפוך. לכן אדם, כמה שיותר, כמה שיותר יתקרב לשם וכולי. עכשיו, איך הגענו לזה? כן, הגענו לזה, אני חוזר על הנושא עכשיו. זה היה מאמר מוסגר, נסגור את הסוגריים, חוזרים לנושא. הנושא הוא פשוט, שזה לא שאני מבטל הכל ואני חוזר מאפס. זה ודאי שלא, זה טעות. היום, תראה, בסוף סוף אני... אני הכרתי מקובלים שככה סוברים. סליחה, אז בהתחלה לא העזתי להגיד. מי אני שאני אגיד שזה טעות וכו'. אבל היום אני אומר לך, אחרי שנים אני אומר לך, היום אני אומר לך זה טעות. טעות. חד משמעית. ממש ככה. אני מסכים איתך. טעות חד משמעית. כי זה לא ייתכן, זה לא ייתכן, זה ממש זה נוגד. את כל היסוד של הקבלה זה נוגד. כי הוא אומר לך, אומר לך, בעיטה והחישנה. סתם עוד דוגמה, כן? מה זה בעיטה והחישנה? דבר שעשית בזמנו, ודבר שעשית לפני זמנו. אומר, דבר שעשית בזמנו נגמר, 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 עלה, נגמר. אתה לא יכול להוזיז את זה. עד כדי כך. שאדם שחזר בשאלה, כל מה שהוא עשה עד הזמן שהוא חזר בשאלה, זה לא מתייחס אליו בכלל. זה נגמר. עכשיו הוא מפסיד אותו, כן? הוא מפסיד אותו כי הוא חזר בשאלה. אבל הוא לא פוגם. הוא לא פוגם. אז אם אתה אומר שהאור מסתלק, זאת אומרת שגם אחרי מעשה, אתה יכול לפעול על האור שכבר עשית. זה מה שאתה אומר לי בעצם. אתה רואה שזה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. כי אתה רואה שאדם שחוזר בשאלה, אין לו אימפקט. אין לו שום השפעה על מה שהוא כבר עשה. אין לו השפעה בכלל. אדם אני אומר, אין לו השפעה בכלל. זאת אומרת, זה עשוי. ברגע שזה עשוי, זה עולה. לכן, ואברהם זקן בא בימים. מה זה בא בימים? כל המצוות שהוא עשה כל יום, עולה למעלה, נגמר. נגמר. אז עכשיו, הנקודה היא, שזה ישייך שלך. לכן תחזיק חזק,
ואמונה, ביטחון ומאמונה, שבע יפול צדיק וקם, העיקר שעקום, שישאר לך, וככה אתה מוסיף, מוסיף והולך. אבל אם אתה אומר, אם אתה אומר שכל מה שעשיתי למחורת, כי זה למחורת, כי זה רק למחורת בלילה שאתה מתחיל ספירת העומר, אתה אומר הכל מסתלק, עכשיו אתה מתחיל מחדש. העיבור מחדש. בדיוק, הכל מחדש. אם אתה אומר שמה? שהכל מסתלק, זאת אומרת שיש לך השפעה אחורה. אחורה אחרי יום. זה נוגד כל הקבלה. מדה. אז אסור ללכת עם, עם ההבנה הזו, כי זה ממש, זה פשוט, פשוט. במיוחד שאחרי שראיתי את זה בכתב יד, בשם המלכו, לא בשם, הוא בעצמו כותב. הוא בעצמו. והרשע שהביא אותו. הרשע שהביא את הכתב יד הזה. היום ברוך השם זה מודפס, אבל בזמנו זה היה כתב יד. אומר הרשש, מביא את הכתב יד הזה של רבנו חיים ויטל בספר כוונות הישן, אומר זה מפורש, שפסח, עומר, פסח, ספירת העומר ושבועות, עיבור, יניקה ומוכין. אז אתה רואה, אתה רוצה, זה ממש... חד משהו בשני ואי אפשר... כן, כן, אז זה ממש, לא, זה ממש, זה ככה, זה לא נוגד לשום דרושים, זה לא נוגד לכלום. שום בסיס של הכוון זה לא נוגד. כי זה כסף זה צריך לעשות, שאתה הולך ומוסיף. לכן מה שעשית זה יקרא עיבור, זה מה שלמדנו עכשיו, זה יקרא עיבור. מה שבעזרת השם נעשה בספירת העומר, זה יקרא יניקה. ובעזרת השם מה שנעשה בשבועות, זה יקרא מוכין. מוכין הכוונה, מוכין בגדלות. וככה אתה סוגר את המעגל הזה של הזמנים. כי עכשיו זה מה שגובר. זה מה שגובר. הימים ודאי שלא מתבטל, פשיטה שלא. יש ימים. אבל מה גובר? מה גובר? הזמנים. הזמנים. לכן צריך ללכת לפי המהלך הזה. ואז נדבר גם כן על לגבי הכוונות, מה מותר ומה אסור. עכשיו מה שנשאר לנו לעשות, זה כל העניין הזה של החסדים והגבורות שהולכים ללמוד. אז אני רק רוצה עכשיו לסכם את הנושא באופן ככה. רק לומר, ככה שנדע לפחות, כי הכל בדעת פה, הכל בדעת. ולכן צריך משה רבנו שהוא בדעת כדי להביא גאולה. רק צריך לדעת במה פרעו היה אוחז, מה האחיזה שהיה לפרעו. זה הנקודה, מה האחיזה שהיה לפרעו. אז האחיזה הוא ככה. שכתוב שוירא כי שר לראות, והמדרש כותב שמשה רבנו כמה זמן היה בקו יכול במחלוקת עם הקדוש ברוך הוא? שבוע שלם. מה היה עיקר המחלוקת? בוא נגיד ככה, עיקר המחלוקת, אני לא אכנס לכל הפחתים, עיקר המחלוקת שהאם הגיע זמן הגאולה או לא. לפי שיטת משה רבנו לא הגיע זמן הגאולה. הגאולה צריך לחכות עוד 50 שנה להוציא אותה ממצרים. ולפי הקדוש ברוך הוא רדו 210 צריך להוציא אותה ממצרים. מה נקודת המחלוקת? ובזה נבין במה פרעו היה יונק. איפה הוא היה יונק באמת? אז אומר הארי, זה רבנו חיים ויטל בשם הארי, אומר כי משה רבנו הוא הלך לפי האורות, לפי המוחין שהסתלקו. זאת אומרת, שיש לנו 5 חסדים, 5 גבורות. יפה. עכשיו, וזה מוחין, יש מוחין דקטנות, מוחין דגדלות. יפה. עכשיו, הם היו במוחין דגדלות, ועכשיו, בגלל מחירת יוסף, זה התחיל אז, מחירת יוסף, הסתלקו המוחין דגדלות. זאת אומרת, שכל מוח דגדלות שהוא הוויה, אז אם שלך 5 חסדים, 5 גבורות, כי אנחנו מדברים רק על הדעת. לא נכנס עכשיו מה עם החוכמה, מה עם הבינה, לא מדבר על זה עכשיו. אני מדבר רק עם הדעת, כי זה עיקר היניקה של בעוז, זה בדעת, זה בעורף. בעורף מאחורי הדעת, וזה משה רבנו וכו'. עכשיו, אם יש לי 10, 5 חסדים, 5 גבורות, כמה הוויות יש לי? 10. לכל הוויה שזה מוכין וגדלות, לכל אחת מהן, יש לי לבוש. חייב, כמו שלמדנו, חייב. או חוץ ממקום אחד שם באחף, מה שלמדנו אתמול בעצות רעים, באחף, שם רק באוזן ובחוטב, שם אין כלי, אבל בכל המקומות, מעקודים,
והן קשורות יפה. מעקודים ומטה, תמיד יש כלי, תמיד יש לבוש, זה פשוט, פשוט, פשוט. עכשיו, בדעת יש לי חמישה חסדים, חמישה גבורות, שזה 10 הוויות, יפה. כל הוויה יש לה לבוש. מה השם של הלבוש? אקיה. זאת אומרת, במוחים דגדלות. אני לא מדבר על הקטנות, קטנות זה אלוקים וכו', לא מדבר על זה. במוחים דגדלות, הלבוש קוראים לו אקיה. המוח קוראים לו הוויה. על ידי העבירה, העבירה של מיכל שזה יכולה, הסתלקו המוחים דגדלות, שזה 10 הוויות. הלבושים דגדלות, שזה 10 אקיה נשארו במקום. זה בדעת. עכשיו, כיוון שהמוחים דגדלו, שהוויות הסתלקו, אז אין הרבה אור, נכון, הסתלקו, אז פרעו יש לו באחיזה, בעורף. הכלי נשאר, אבל. הכלי נשאר, אז יש לו, איפה יש לו אחיזה? בעשרה לבושים של אקיה. זה מה שאומר פה. בעשרה לבושים דה אקיה, יש לפרעו אחיזה. כן, הוויות. אז משה רבנו אומר, אני הולך לפי הסתלקות המוחין, שזה 10 הוויות. 10 הוויות זה ויח כי שר, רס, שר לראות זה 260. אומר לקדוש ברוך הוא, הרי גרמו הסתלקות המוחין בגדלות, צריך לחכות 260 שנה. אומר לקדוש ברוך הוא, לא, אני הולך לפי היניקה בפועל. בפועל פרעה מאיפה הוא יונק? מהלבושים, כמה לבושים יש? 10. כל אחד זה 21, זה רדו. 210. אז לכן 210 שנים הגיע. איך זה החישוב של 10 זה 21? פשוט, כי כל אקיה זה 21. נכון. והוא לבוש של ההוויה. 10 זה 210, זה רדו. אומר הקדוש ברוך הוא, זה רדו שנים. הגיע זמן גאולתם, כי זה מה שהוא יונק בפועל, גמרו את הגלות ב-210. 210 גמרו את הגלות, כי היו צריכים לחפר על היניקה הזו. שפרעו היה לו באקיה, שזה 10 אקיה, זה 210, ולא 260 כמו שמשה רבנו. עכשיו, הנס והמתנה, שכל 10 הוויות יחזרו ללבושים שלהם, של האקיה, וכמו ויקו בסנדברים, הכוונה שכבר פרעו לא יכול לנוק. ברגע שהוויות יחזרו למקום, לא יכול לנוק. לכלים שלהם. כן, בדיוק. כל אחד יחזור לאקיה, לכלים, הוא לא יכול לנוק. וזה יהיה הגאולה. וזה יהיה הגאולה. אז בעצם, אז זה מה שהוא אומר. מה שהוא אומר שמה? זה היה מחלוקת בין כביכול בין הקדוש ברוך הוא למשה. אם זה הכלים הלבושים או המוחין. מה אתה אומר? אגב, אם כן. בן אדם הוא בנמצא כן. במוחין דקטנות, כן. אז יש לו, אפשר, היצר מתלבש לו על הכלים שלו? בטח. כי זה עניין. לכן זה המחלוקת הגדולה באחרונים לעניין התענית, אם טוב או לא. תענית הוא כמחפר על ידי תשובה, אתה צודק. אבל בזמן התענית הוא במוחין בקטנות. אז לא, זה מסוכן. הוא חשוף. הוא חשוף. הוא חשוף, בטח שהוא חשוף. זה לכן אדם בקלי קלות יכול להתעצבן, יכול להיות בכעס, והאריז"ל כותב שהכעס זה הכי, הכי גרוע, כי זה מחליף לו את הנשמה וכו'. לכן אני אומר, כל אחד יעשה בדעת, שלא ייכנס למוחין דקטנות, ואם הוא כבר במוחין דקטנות, שיהיה מאוד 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 זהיר, מאוד זהיר, והיא כנגן המנגן, ששמע קצת שירים, כשישמע קצת ניגונים, קצת שירה, לא יודע מה, שיעשה משהו להשיח דעתו. לשמח את עצמו. בדיוק, לשמח את עצמו. לשמח את עצמו, העיקר שלא ייכנס לעצבות, כי שמה זה מסוכן. מסוכן. כי אדם שמוכין בגדלות, אז זה יותר קשה להפיל אותו. יותר קשה להפיל אותו, אתה יכול להגיד לו מה שאתה רוצה, הוא צוחק, הוא לא סמפה וזה. וזה הרב כדורי, עליו השלום צריך ללמוד ממנו. מגיל 40, הרי הוא חי 110, כמה, 108, 110, הוא חי. זאת אומרת, אני מדבר איתך על כמה רגע, 70 שנה, 70 שנה רצופות, מאז שהוא היה בגיל 40, שהוא התחיל להיכנס עמוק בקבלה, הוא לקח על עצמו שהוא לא כועס. היה מקרים, אתה לא תאמין, והוא לא כעס אף פעם, 70 שנה רצופים. כל דבר צוחק. כל דבר. פעם הוא צם 3 ימים.
הוא היה צריך לכתוב קמיה אחרי צום של 3 ימים ו3 לילות רצופים, ולכתוב את הקמיה בשקיעה של היום השלישי. כמו לגבי השלג, שאתה צם 3 ימים, ובשקיעה אתה הולך להתגלגל בשלג בסוף היום השלישי, ביום השלישי של התענית. אז הוא צם. ביום השלישי, אתה יודע, הוא גמר לכתוב את הקמיה, שמתקרב ועצת הכוכבים, אשתו מגיש על אותה, בם, נוגע בקופסה של הדיו, הדיו נשפר על הקמיה, הכל הלך. הבנת? הוא התחיל לצחוק. אתה יודע מה זה? איזה כוחות זה? אחרי 3 ימים של צום, כתב קמיה, ועכשיו הוא התקלקל, הוא צחק. שתה את התה, כי זה כבר צאת הכוכבים, אז הוא שתה את התה, הוא צחק. הוא צם עוד פעם. כאילו, לשבוע אחרי זה, לא יודע מה. הוא עשה את זה עוד פעם, והוא כתב את זה. הבנת? לכן, זה אדם צריך להיזהר מאוד. צריך להיזהר מאוד, כשהוא בזמן הקטנות, שיזהר הכוונה שלא חס ושלום יכעס או משהו, זה מה שמפיל את האדם. כי ברגע שמחליף הנשמה, הכוונה יכול להיות חס ושלום, מתעבר בו נשמה של רשע, בר מינן. לכן צריך להיזהר בזה. אז בעזרת השם, שהשם יזכנו תמיד להיות מוכין בגדלות, ובעזרת השם, אז מחר נמשיך. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.